אתם יודעים, האדם חי בזה העולם, העולם הזה הוא בוער באש, הוא חי עם הקדוש בכל ההקדמות שלו, כל ההקדמות שלו של הספרים, גם בחפץ השם, גם הוא חי עם הקדוש של התורה, תמיד מדבר על הבערה, על הבערה, על הבערה, לבעור, לבעור להשם בעבודתו של אבא. ואני חייב לספר לכם סיפור, סיפור קטן שקרה לפני חודש. אני לפני חודש ביום שלישי, יישר כוח, תודה רבה, לפני חודש ביום שלישי, מקבל טלפון. מה זה מקבל טלפון? מסתכל ביומן. מסתכל ביומן, הייתה איזו הרצאה לפני, שיעור קבוע פה בקריית הרצוג, מי שמכיר, ביום שלישי קבוע, מקבל טלפון ורושם בטלפון, זה היה שבוע לפני, איזה רכזת אחת זה בסמינר, הם עושים במלון כינורות בדבריה, הם עושים סמינר, אם אני אוכל להגיע. טוב, אמרתי בסדר גמור, אז שאלתי אותה באיזה שעה, אמרתי באחד בלילה, אמרתי באחד בלילה, דרשה, זה סודני דורש באחד בלילה, כן, בסדר, פה זה אור דוד, או יביע עומר, אין בעיה, אין החינמי, אבל אחד בלילה לא. טוב, אמרתי לי, כבוד הרב, תעשה טובה, הרב תגיע, אמרתי גברת, לא דורש באחד בלילה, אמרתי לי הרב, תעשה טובה, תגיע, אמרתי גברת, ידפך העולם, לא דורש באחד בלילה, אמרתי לי הרב, אני משלמת כפול, אמרתי, אני דורש באחד בלילה, אני דורש באחד בלילה, פתאום נזכרתי שאני דורש, כן, לא שמתי לב מקודם, נזכרתי פתאום שזה בסדר, דורש באחד בלילה, זה משהו אחר, עכשיו התחלתי להסביר מה שאת רוצה. בקיצור, טוב, בקיצור רבותיי, הסתיים השיעור, הייתי צריך להגיע לשם, הייתי צריך להגיע לשם בשעה, במלון כינורות, בשעה אחת בלילה. אז סיימתי פה את השיעור, אצלנו בקריית הרצוג ב-11:30, ממש היה בבהירות, טסנו רבותיי, אני מגיע שם לדבריה, לא דובים ולא יער, לפני חודש, זה מיד אחרי שבועס זה היה, מיד אחרי חג שבועות, יום שלישי אחרי שבועס, מגיע לשם, לא דובים ולא יער, אין אף אחד. אני אומר, ריבונו של עולם, אז זה יכול להיות? נכנס למלון כינורות, באמת היה שם איזו קבוצה של סמינר אחר, אומרת לי הרב, שמע, לא הזמנתי אותך, אין לי תקציב, היא אומרת, לא הזמנתי אותך, אבל אם אתה רוצה, אתה יכול לדרוש, אבל לא, אני לא מחפש לדרוש, אני צריך להגיע למקום שהייתי צריך להגיע. הלכתי לציפור במלון אחר, יש שם שתי מלונות שהם בדת צדה חרדית בדבריה, עוד אחד זה ציפורי בכנרת, הולך לשם, הולך למלון השני, אין אף אחד, וואלה, יש איזו קבוצה למטה, תראה, אולי זה הם. רבותיי, אני יורד למטה לקבוצה, הצעיר שבהם היה ב-85 ו-4 חודשים, ככה על רטט, אותו מצב שקט, חבל על הזמן, אתה יודע, הם עושים אחד לשני שירים לפני הפטירה, הדברים נחמדים כאלה, עושים ככה איזה משהו, וזה, בקיצור, יושב שם, ואני נכנס לשם, אני אומר, ריבונו של עולם, יבוי, הצ'יצ'ו, ירני, השאווה, מה הולך כאן? הגיע כבר שעה 2 בלילה, אתה יודע, ואני מסתובב בדבריה, שמתי שלט על החליפה מאחורה, רב להשכרה, כאילו, מחפש רב להשכרה, אתה יודע, מי שרוצה רב להשכרה, מי שמוכן לקבל את זה דרשה בשעה 2 בלילה, רבותיי, מסתובב, אחור בקדם צרטני, ותשת על הכפיך, מסתובב, מגיע מכל המקומות, רבותיי, לא הולך, הגיע 2:30 בלילה, 2:30 בלילה. מה עושים? טוב, אני אומר לנהג, צריכים לעזור לבני ברק. אני אומר לו, יש לך כוח לעזור לבני ברק? בטח, יש לי כוח, יש לי כוח. אמרתי, זה מסוכן, זה מסוכן, חביבי, זה מסוכן. אמרתי, טוב, חיפשנו מלון, הולך, אין הרצאה. חיפשתי מלון, מלון שיהיה בזול, מצאתי איזה מלון, קוראים לו מלון ברג'יק, מלון של האדמו"רים בשואה. כן, שם יש שם שלט בכניסה, נעלו לי את התשת יותר מפעמיים, סכנת קריסה לגג, משהו מעניין כזה, יפה. יש שם סמיכות שבן גוריון בבר מצווה קיבל, אתה יודע, מתנה ככה וזה. משהו חבל על הזמן, אתה יודע, הכל שם עתיק יומין וישן, אתה יודע, ישן כזה. כאילו, זה מלון, אתה יכול לישון, אבל לקום זה לא בטוח. כאילו, אתה חותם שיש מצב שאתה נרדם, אבל להתעורר, אתה יודע, זה שאלה שסייעתא דשמיא ותפילות. כן, זה הכל בידך, כדרוכי. טוב, בקיצור, רבותיי, קמנו שם. העניין עבר, ועכשיו אני אומר, ריבונו של עולם, היה פה משהו, היה כאן משהו, מה, רגע, עשו לי איזה בטיחה, אתה יודע מה, עשו לי קטע, מה, והתקשרו, הסמינר הזה ביקש איזה נושא מסוים, לא יכול להיות שעשו לי איזה קטע או משהו כזה, אני אומר, ריבונו של עולם, מה קורה? טוב, אתם יודעים, העסק נשכח, המחורת מגיע, חזרתי כבר לסדר א', צ'יק צ'יק, הגענו, סדר בוקר, עוד יום עובר, שכחתי, מגיע יום שלישי אחרי זה, מסיים את השיעור כאן בקריית הרצוג, אני יושב עם אנשים, הנהג אומר לי, העוזר אומר לי, הרב, הפלאפון רוטט, אבל רטט רציני. אתם יודעים, יש רטט שאתה קולט, בדרך כלל כשאשתי מתקשרת, אני מרגיש את הרטט, כאילו, תענה, אתם מרגישים את הרטט, בדרך כלל, אתה מכיר את זה, שזה 28 שיחות שלא ענו, ואז כתוב כאילו, נסיכתי, כאילו, אתה יודע, זה נסיכה, רק חסר את המטענה. בקיצור, לא משנה עכשיו, חבר'ה, בקיצור, בלגן שלם, טוב, בלגן שלם, יש מתח לחץ, איזה אחד, להתחתן. אמר לאבא, אבא שלו, אבא, אני מתחתן, אתה יודע, אמר לו, בני, אתה מתחתן? זה היום המאושר ביותר בחייך. זה היום המאושר ביותר בחייך. אמר לו, אבא, אני מתחתן מחר. אומר, זה מה שהתכוונתי, שהיום זה יום המאושר ביותר בחייך. כן, מחר אני כבר לא יכול להבטיח שום דבר. מחר זה כבר עניין אחר לגמרי, לגמרי. בקיצור, רבותיי, רטט, שאני מכיר, זה רטט, אתה יודע, 17 שיחות, 18, אותה שיחה, כנראה זה דחוף. אומר לי, הרב, תענה, אני עונה. אומר לי, היא אומרת לי, איזה אישה אחת מקשרת, הרב, אתה כבר בטבריה? אמרתי, אבוס? אמרתי, טוס? אמרתי לה, מה? אני בבני ברק, 1:30, יש פה רחוב טבריה, אם את רוצה, אני לא בטבריה. אמרתי לי, מה זאת אומרת? אמרתי לה, מה זאת אומרת? פון טרכטן, מירצן, קרחסן, דנגיחן, דפונים, דשפיצן, דפונים, דרב מסתובב בכנרת בלי שערות, עם קרחת, בטבריה, עם שלט להשכרה.
אינטרקטת דמורסית דלאפה אינדפונים, ואת אומרת לי, ווס, את לא מתבאשת? אני שבוע שעבר, אמרתי, תראי, בוא נעשה משוואה פשוטה. שבוע שעבר, אני באתי, אתם לא הייתם. עכשיו אתם באתם, אני לא בא. אמרתי, הרב, את עושה טובה. מה, אמרתי, מה אני יכול לעשות? 1:30 בלילה, ואני הסברתי לה, זה לא טעות שלי, זה טעות שלה. אמרתי, תאריך מדויק. שבוע אחרי שבועס, גברת, זה טעות שלך? אמרתי, הרב, אני מצטערת, סליחה, אמרתי, אני בוחל. אמרתי, מה עושים? אמרתי, מה עושים? ואז פתאום הלב הספרדי שלי, אתם יודעים, יש לי לב ספרדי בצד אחד, גם אשכנזים יש להם לב, פשוט זה בצד, הם לא משתמשים בו הרבה, כן? אבל אתה יודע, הספרדים משתמשים בלב בדרך כלל, זה ידוע. והלב הספרדי שלי אמר לי, ליאור, תתן איזה מילה להרגיע. אמרתי לה, אין לי בעיה לבוא עכשיו. עכשיו צחקתי, 1:30 בלילה. אני בבני ברק. אין לי בעיה לבוא עכשיו, אתה יודע, אני הגיע רק ב3. היא אומרת לי, שנייה, אני אשאל את המנהלת. אמרתי, רגע, רגע, לא, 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 היא כבר הלכה. אותה היא חוזרת על אחרי דקה, היא הצ'יצ'ו, ירני, ישאו, היה צ'פלק, היה דרבקה. אומרת לי, הרב, המנהלת אמרה שתגיע כמה שיותר מהר. אמרתי, מי, אני? כן אתה, מה פתאום, אלא מי, מספר 5, בושון, שלא תעבוד עליי, בוא לפה מהר, סע. רבותיי, אני מוצא את עצמי, התכסעתי לנהג, הוא פה יושב נהג. אמרתי לו, תגיד לי, אתה בסדר? אומר, כבוד הרב, מהשמיים, לא מצליח להירדם, מתאים לי דבריה. רבותיי, נוסעים לדבריה, 3 בלילה התחלתי את ההרצאה, 4:30 סיימתי, ברוך השם, היו ערניות. אני אמרתי לעצמי, זה הכל בתנאי, יש לי תנאי שבכאלה שעות, זה בתנאי שאנשים ערניים. אם אחרי 10 דקות אני רואה שאין קהל וזה, אני הולך, למה אני עושה את התנאי הזה? לפני איזה 5 שנים, אותו דבר באקו, סמינר באקו, אני מגיע ב1 בלילה, ביקשו ב1 בלילה, אז הייתי תמים. 1 בלילה אני מגיע, פתאום אני רואה טירה, חשוכה, מפחיד, כאילו המקום של ה-GPS, טירה, יא בוי, אתה יודע, יש את האווירה של ההוד, האל מלא חמיד, זה מפחיד, מפחיד, יראה, מפחיד. אמרתי, הנהג, תשמע, לך אתה, כאילו, שאם תמות, כאילו, זה, כאילו, אתה, אתה יודע, כאילו, כאילו, עדיף שאני אשאר, לא, אל תיפגע, כן, אתה יודע, נהגים יש הרבה, אתה יודע, מכילה, לא, בלי, כן, אתה יודע, הכל בענבה, כאילו, רבנים, נהגים יש הרבה, רבנים חסר, והקיצור, אתה יודע, הרי לי מנה אותך שליח, תיכנס לי אחת, תראה מה קורה. רבותיי, רוח רפאים, פחד פחדים, אווירה של מוות. אני נכנס לבפנים, הוא נכנס לבפנים, הוא יצא אחרי 5 דקות, הוא על הרצפה, אמרתי, מה קרה? הוא אומר, כולם ישנים. נרדמו. באנו לעזור לבני ברק מאקו, מאקו. אז כנראה שהיא שמעה את הרכב מתניע, זה היה הרכב של אברכים, היה לו מנוע, שאתה יודע, במקום היה שהוא הרצל, שהוא הכריז על המדינה, הוא גם חילק מנועים, כזה מנוע. ואז היא התקשרה, והיא אמרתי, הרב, הרב. עשתה קול כמו פלחס בן סופיה, כמו הדיבוק, שזוכים לדבר על זה, הרב. משהו כזה מפחיד, כאילו אכלה קולורבי עם חולות, מפחיד, משהו חבל על הזמן. מפחיד, כאילו הייתה בסקירה של בוחרים ואכלת הכבש עם השערות ביחד. מפחיד, חבל על הזמן, מפחיד. אמרתי, הרב, אנחנו כבר 10 דקות. עבודה, 10 דקות. אני הרגשתי שאני מצייר אותם, באמצע הלילה לקום, לראות אחד כמוני, אתה יודע. לא יודעים מה זה הדבר הזה, בלי זקן, אם זה, מה נסגר? רב, כומר, קוסם, לא יודעים מה נכנס, אתה יודע. ומתוך שינה, שמה, אני הייתי פוחד, אני הייתי פוחד. אני בתור אני הייתי פוחד, קיצור. מאז עשיתי תנאי, אני מגיע, ערנים, ערנים, לא ערנים. אחרי 10 דקות אני הולך, כמובן, עם המעטפה. וקיצור, ככה למעשה זה נסגר הסיפור. עבודה, הגעתי לשם, אני חוזר לדבריה. הנה, פה מתחיל הסיפור שלנו, וזה הנושא של היום בקצרה. מגיע לדבריה, טוב, ישרנו בשם במלון, אי אפשר לשאול יותר מ3 שעות שם, כן? אין את זה, שם נוף, אתה יודע, נוף של הביוב, זה יפה מאוד, מאוד יפה ככה, יש נוף לצנרת בדיוק, משהו יפה, כן? אתה פותח את החלון, יש את כל הצנרת, זה בקחת, זה יפה, זה מריב, אין דברים כאלה, איפה תמצא כזה דבר בירושלים? ישר לצנרת, זה חבל על הזמן. טוב, בבוקר מלא יונים על החלון, באמת דברים יפים, חבל על הזמן, יונים ומה ש... בקיצור, הכל יפה. רבותיי, 7:45 מקווה, הלכנו שם להתפלל בשטיבלך. פתאום, רבותיי, אני נכנס לשטיבלך, ופה מתחיל פה הסיפור. אני רואה 2 ילדים, אחד עם חליפה ארוכה, ופאות ארוכות, והשני עם חליפה קצרה, ופאות חזוניש כאלה, בקורבנות. אתם מכירים, יודעים איזה קורבנות, כן? קורבנות כאילו זה מה שקוראים בכיפור לפני שחרית שם האזור הזה, כן? יש כאלה, אתה יודע, שתלשו את הדפים של הקורבנות, זה מכביד על המתיקייה של התפילין, אתה יודע. ומילא אף אחד לא קורא, אז הוא תלש את זה, אתה יודע. מי בירקות השחר? עד ברוך שאמר, רבותיי, ילדים שואגים אש! אתה רואה את הילדים אש, בוערים באש? וחייבים לעולם אפשר השירה בכל יום תמיד, אשרנו, מה טוב חלקנו? חבר'ה, אתם יודעים, אני מאוד אוהב תפילה בהתעוררות. וואי, הם הדליקו לי את כל הצ'פלקות. אתה מרגיש שאני מתנונע לבד? טוב, התחלנו. רבותיי, התחילו הודו. פתאום אתה רואה את כל טבריה. ספרדים, ליטאים, חסידים, בלבטים, כיפה בוחרית, כיפה אשכנזית, כיפה בלי כיפה, מתפללים. אש! מה זה אש? עכשיו, זה כל זה הילדים הקטנים, והמני שברבה, אש! קיצור, רבי ישראל, הדליקו לי את התבערה. טוב, אני חזרתי לבני ברק. למחרת הייתי באיזה שחית באיזה מקום. אמרו לי, בכבוד תהיה בעל תפילה. אני עולה בתפילה, ואני מרגיש את האורות של אתמול. ואני שומע את עצמי לבד בבית הכנסת. הללויה, הללויה. עכשיו 80 איש, שמסתכל על הציבור, תראה את כל הכרה.
כאילו ככה בקטע של הקוואקו דלאום, הקוואה אסתי ופסתי והרוסתי, ככה, ככה. אומר, יא בויה, מה נזכר פה? עכשיו אני מנסה לך, ברוך שאמר והיה עולם. עכשיו, לא צריך שיצעק, כן, זה הספרדים לא צועקים, אבל קצת, כאילו, תגיד, ברוך שאמר והיה עולם, קצת, אתה יודע, טיפה תתנונה, או טיפה תחיה, משהו, כלום. אתה יודע, יש כאלה גבורים, יש כאלה כאילו, כאילו כמה, אתה יודע, ככה פיגוע. אתה יודע, הוא קם, אתה יודע, וצריך איזה פיוג, כמו שאתה יודע, קפה לידו, שותה קפה, עושה כזה, כזה, אחד כזה, ועד שהוא מוצא את הסידור, אתה יודע, בסוף התפילה הוא קולט בכלל זה סידור של הושענא רבה, של הקריאת מועד, אתה יודע, הוא בכלל לא יודע, הוא בכלל לא כאן, אתה יודע, אבל אדם בכלל לא כאן, אבל אדם לא כאן בכלל, עייף. חבר'ה, אתם יודעים שאני בחור טוב, אבל פתאום, לא יודע, נדלקתי, אמרתי, חבר'ה, מה זה פה? כנסייה, השם ישמור, מה הולך פה? מה זה מסגד? בכנסייה יש תאוי עם האורגן, הללויה, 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 וכולם, וואו, ביוטיפול, וואו, וואו, ככה, מה זה, קיסריה פה זה הופעה, חבר'ה, להתעורר. חבר'ה, מאז עד היום, כולם שם שואגים, עד עכשיו, דרך אגב, גם עכשיו שם שואגים, הם עדיין משחית, הם אש. רבותיי, פה אני רוצה לעצור היום, בסייעת השם, פה. רבותיי, אורחי עם הקדוש, תסתכלו בכל ההקדמות שלו, וכל ההסכמות. מה רשמו עליו? הבן אדם המאוהב בקונו, וואי וואי וואי, מאוהב, מאוהב בקונו, בוער, היה בוער להשם, היה מגיע לתפילה בוער, והוא כותב, התורה היא אהבת חיה, ידוע שהוא היה עמוד התורה, אבל שם טוב עמוד התפילה, רבותיי, היה בוער להשם, כמה הוא חי, כמה הוא חי, רבותיי, צעיר לימים, האדם הזה הלך, אבל תראו כמה הוא השאיר כאן, איזה אורות ואיזה קדושה, ויש דיבורים באורחי עם הקדוש, שכל האדמו"רים כותבים, שבטוח, שבזמן מקובלנו, שברגע שהוא כתב שם, ביום הזה במדבר סיני, ביום השלישי, בחודש השלישי, הגיע חשוק וחושק וחושק ונחשק, היה כתוב שם, אומר כתוב ש, שלא רק שהדפים בערו באש, גם הקולמוס של אורחיים הקדוש בער באש. הקולמוס שלו בער באש, רבותיי, זה האש, אורחיים הקדוש זה האש. אבל פה, בנקודה הזאת, אני רוצה שתי אחת לעזור ולהזכיר לכם משהו מפרשה של בלק, פרשה של בלק, סליחה, לא פרשה של בלק, לא, יותר, שלח. רבותיי, לגבי נחש הנחושת, ופה זה ייתן לנו קצת אור לכיוון, אבל נתחיל מפנחס, פנחס נכנס לאורות, חז"ל אומרים פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי בבני ישראל, בקהל את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. אומר המדרש, פנחס בן אלעזר בדין שייטול שכר. מה זה בדין שייטול שכר? יש גמרא קידושין דף ל"ט, הגמרא אומרת, שכר מצוות בעל מעדן לקה. אין שכר על המצוות בעולם הזה. אז מה הפשט שפנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן בדין שייטול שכר? מה הפשט? אני פעם אמרתי וורד יפה, מה הפשט בדין שייטול שכר? אתם יודעים, פנחס בא למשה רבנו. אמר לו, משה רבנו, שמעת מה קרה בסוף פרשה שעברה. משה, אתה לימדתנו רבנו, קיבלתי ממך שכל הבועל הרמית, קנאים פוגעים בו. מה אמר לו משה רבנו? בכבוד, דקרנת דיגרתא, היא ליבי פרוונקה. אתה התעוררת לזה, אתה תהיה השליח, בכבוד. תראה, כולם שואלים, משה רבנו, עליו נאמר בגמרא מכות דף י', אוהב כסף. לא יסבע כסף. משה רבנו אוהב מצוות. איך משה רבנו מוותר על המצווה של כל הבועל הרמית קנאים פוגעים בו? ולזכות למה שפנחס זכה, בריתי שלום, זכה להיות פנחס ואליהו, שלכן ידוע שהרי ברגע שבן אדם עושה כזאת מעלה, הזוהר הקדוש כותב שפנחס יותר מיוסף הצדיק. ולמה יוסף הצדיק, אמנם היה קודש קודשים, איזה עוד תוסיפו לו? את האות ה'. פנחס, איזה עוד תוסיפו לו? את האות י'. למה? אצל יוסף כתוב י' ביוסף שמו, כן, שזה ה', ואצל פנחס האות י'. אומר הזוהר ללמדך, שאדם שצועק על הקדושה יותר גדול מאדם שקדוש וטהור. אדם שצועק על הקדושה זה יותר פנחס, זכה יותר מיוסף. יוסף עליו נאמר צדיק יסוד עולם, פנחס יותר מיוסף הצדיק. איך משה רבנו מוותר על המעלה הגבוהה הזאת, העצומה הזאת, מה שזכה פנחס? אתם יודעים מה התשובה? הייתי פעם באחד בספרי הסידור, חשבתי זה נועם מלמלך, לא מצאתי, הייתי בטוח שזה נועם מלמלך, חיפשתי, הפכתי את הנועם מלמלך, לא מצאתי. זה כנראה ברס מקוריץ, או אולי דברי חיים מצאנץ, צריך לבדוק את זה. אבל אחד מהספרים שאני קורא בהם בדרך כלל, הוא אומר ככה, הוא אומר, באמת משה רבינו לא רצה לוותר, אבל פנחס הגיע למשה. אמר לו, משה, כל הבועל הרבי, הוא אומר, מה אתה מדבר? ראית? הוא אומר, כן, ראיתי. הוא אומר, אופה, ראית, זה בעיה. אם ראית, מה עם העיניים? העיניים שראו, זה בעיה. מה עם העיניים? חביבי, אתה חייב לתקן את העיניים. אמר לו משה רבנו, לא רוצה שבעולם הבא יהיה לך דינים. לכן עדיף שאתה תהיה זה שתמחה את מה שראית, ותקעקע ותעקור את מה שראית, ואז אולי תוכל להגיע נקי לעולם האמת עם עיניים נקיות, איזה פחד פרדים. על דרך מה שכותב הרמב"ן, למה יד העדים תהיה בראשונה? כי העדים שראו הם גם נפגעו במה שהם ראו, לכן יד העדים תהיה בראשונה, ואחרי זה יד קולם באחרונה. זאת אומרת, אמר לפנחס, אני רוצה את המצווה, רק אני רוצה שתגיע נקי עם עיניים נקיות למעלה, עיניים למעלה זה הכל. שלא יהיה בלגן למעלה, שבשמיים לא יתשפלקות ולא דרבקות, תגיע עם עיניים נקיות, אחרי נותן. זה הפשט בדין. הוא שייטול שכר, שיש דינים על העיניים, משה רבנו ויתר לו על השכר, בדין שייטול שכר, זה הפשט, כן? זה הסבר של המדרש, בדין שייטול שכר, בגלל שמירת העיניים. זה פשט אחד, אחד מספרי החסידות. אבל יש פשט אחר, רבותיי, שימו לב טוב טוב,
זה קשור לפרשיות שעברו. והיה אם נשך הנחש את איש והביט אל נחש הנחושת בחי. נכון, נשמע אחלה את זה. נחש, נשך, נחש אחרת, זה נשמע לחבוד כזה, נכון? והיה, אני אעשה שר השאר הזה. והיה אם נשך. והיה אם נשך הנחש את איש והביט אל נחש, רבותיי, מגילה דף יוד, עמוד ב', אין והיה אלא לשון, אלא לשון, מי מקבל נשיכה ושמח? והיה לשון, שמחה, והיה אם נשך הנחש את איש, שצריך להגיד טוב, והיה לשון צער, והיה והביט אל נחש הנחושת, וחי. למה דומה והיה? שאלה ברורה, שאלה פשוטה, נכון? אתה יש פה פשוט יפה. קודם כל, היה סיפור מהדברי חיים מצאנז, בצאנז עד היום נוהגים שמוצא שמחת תורה, מביאים תפוחים לפני הרבה, והרבה זורק תפוחים. זורק תפוחים. עכשיו, אתם יודעים, עכשיו מה זה? זה סגולה לעשירות. אני נמצא ב-90. הרבה זורק ארבס, מתאבדים על ארבס של הרבה, בלי שום קשר לעשירות. כי הגיע על בכלל, מתים על פחות משם ברודה. יש עניין. פה הרבה מבטיח שמי שתופס, יש מלא תפוחים, יש מלא חסידים גם, הרבה יותר מתפוחים, אומר, מי שתופס את התפוח, נהיה עשיר, יא צ'יצ'ו. הם באים, חביבי, ואתה יודע, כל חסיד הוא 4-10 ברום 10, הם נולדים 19 קילו 400, האחות אומרת, נא לצאת אחד. הוא עולה למשקל, מוסיל לו פתק, המשך יבוא, זה חבר רציניים, חבל לך על הזמן. אתה יודע, זה חבל על הזמן, אמרתי לכם פעם, למה הצבא רוצה את החרדים לצבא? הוא רוצה את החסידים. הרמטכ"ל עשה סקר, הוא שם סיר צ'ונט בליל שישי בעזה. עם GPS לכיוון הסיר, נמחקה עזה בלילה אחד. חסידים עוברים למבצע לשבת, לקום, לשבת, לקום, שבל ערבי לשבת ואין כלום, שבל ערבי גרד אותו נגמר. אתה יודע, אפילו הערבים לא מבינים גם, אתה יודע, ערבים, אתה יודע, ערבים שלהם בעיה באינטליגנציה, זה ידוע. אתה יודע, סיפרתי לפני חודש, איזה ערבי אחד קם מז'בוטינסקי, אומר לי, וואלה, בוא בשבילך מתנה, 500 שקל. מה רוצה למכור לי? מכונת גילוח. אמרתי לו, בוא נתן חונדול על כל הראש, אתה חביבי, חולת גילוח. בבא ג'ונם, שערה אחת, תן לי. אומר, וואלה, 250. אמרתי, מה קשור 250? אין לי שערה. וואלה, ב-100. ירדתי 5, חונדול על כל הראש. מה אני אעשה עם חולת גילוח? מה אני ארד? מה אני אעשה עם זה? בקיצור, זה ערבים, ידוע, כן? היה איזה מפקד אחד בצבא, שמע שצוללת נכנסה לאזור שלהם. אמר לקצין שלו, תשמע, תשמע, טוב, שחה מהר, תראה איזה מדינה הזאת, אני בפחד, אני בצ'פלקות. כנס, תראה מה קורה. ההוא צולל, אמר לו, אדוני המפקד, זה סינים. אומר לו, איך אתה יודע? אומר, כתוב על הצוללת, בסינית. אומר לו, בוא'נה, אתה, יש לך תואר מ-מ, כאילו, גם פגר, גם טומטם. הרי הכל היום סינית. הכל היום סינית. תבדוק מי אלה. הוא בודק, לקח מכשיר האזנה בתוך המים. אומר לו, אדוני המפקד, זה אמריקאים. אומר לו, איך אתה יודע? אומר לו, מדברים אנגלית. אומר לו, בוא'נה, אתה חונדול רציני. זה שפה בינלאומית, תבדוק מי אלה. הוא חוזר, אומר לו, המפקד, סגור, זה הערבים. אומר לו, איך אתה יודע? הוא אומר, דפקתי בצוללת, הם פתחו את הדלת. אתה יודע, כן, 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 כן. אז כאילו, אתה יודע, אין מצב שזה לא ערבים. פתחו את הדלת, האינטליגנציה שם חבל על הדבר, אז הם פתחו את הדלת. כן, זה ערבי אחד, הלך ברחוב עם איזה ברווז. הולך עם ברווז ברחוב, מי שאמר לו, מה אתה הולך עם החמור הזה? הוא אומר, וואלה, זה לא חמור, זה ברווז. הוא אומר, לא דיברתי איתך, דיברתי עם הברווז. מה הולך איתך, חתיכת חמור? בקיצור, רבותיי, אתה יודע, זה פני הדברים, זה אש. בקיצור, רבותיי, תשמעו טוב. אז החסידים יושבים, עטרותיהם בראשיהם, מחכים לתפוחים. מחכים לתפוחים, ואז הרב זורק, רבותיי, אני מתאר לעצמי מה הלך שם, אני נמצא, אני רואה מה קורה בתשעים, איזה דחיפות, אמרתי לכם פעם, לחליפים, לחסידים יש חליפה שהיא סטן כזה, לק, זה בגלל הדחיפות, אתה יודע, שלא ייתקע, שדוחפים, אתה יודע, שלא ייתקע, שיחליק, שיהיה בסדר. ויושבים, בזריזות, סיפרתי לכם פעם על איזה סטייליסט אחד שהגיע לטיש, איזה פעם אחד הגיע לטיש, אתה יודע, אמריקאי כזה, כולו כזה, חתיך כזה, ככה עם הכובע הזה, כזה, חסן כזה, חסן צמודות כזה, חמוד כזה, כזה, מתוק כזה, כזה, פשוש כזה. הוא הגיע, ואז הוא יושב ושומע את השירים, יספיחי ומלך ישרו, נה, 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 נה. ואז הרבה חילק תפוח. אז החסיד אמר לו, תקח, תקח, זה טוב, זה תקח, זה שריים. אמר, סקיז מי, דיס, גול נפש, כולם נוגעים בזה, זה ממש מגיל, אמר לו, תקח. עכשיו, עשה לו את התקח עם המרפק, הוא הבין שאם הוא לא לוקח, אז לוקחים את נשמתו בסערה השמיימה, אז הוא החליט שהוא לוקח. מסכן, בגול נפש, לקח חתיכה מהתפוח, אכל. הוא לא ידע שזה רק התחיל העסק. פתאום הגיש לו קיגל, תפוח אדמה. קיגל יטריות, רותח, עכשיו זה רותח, ועכשיו צריך להחזיק ככה, להחזיק ככה עם היד. אתה יודע, זה פרד פרדים. אמר לו, תקח, מסכן, לקח. הגיע קוגל תפוח אדמה, זה בכלל, אי אפשר לחתוך אותו, זה רק עם הקובבס, רק עם הידיים. אמר לו, תקח. אמר לו, this is mamish, גועל נפש, I don't want, in the מסריח, in the אקזיימה, in the רגליים, in the חסידים, in the טרחת, in the מוכת, in the טרחת, in the טרחת, in the פון, in the גיחת, in the שמיץ. אמר לו, תקח, in the יישב עליך, in the נגמר עליך, תקח. מסכן, לקח. אחרי הטיש, אתה יודע, תוך כדי שהם ככה עדיין רוקדים את השיר האחרון, הוא שואל את החסיד, excuse me,
I want a מגבון או נייר או water או something. אמר לו, לא צריך. אתה רואה את החסיד מתחת? תנגב עליו. אמר לו, איך אני נגב עליו? הוא יכעס. הוא אומר, הוא לא יכעס, הוא לא מרגיש, זה בסדר. הוא אומר, מה לא מרגיש? מנגבים על בן אדם והוא לא מרגיש? אמר לו, אני מנגב עליך חצי שעה, הרגשת משהו. לא הרגשת, נכון. כמו שאני מנגב עליך, לא הרגשת. ככה תהיה רגוע, הכל בסדר גמור, תרגע, הכל מצוין. רבותיי היקרים, דברי חיים מצאנז, דברי חיים מצאנז, לא השפר, דברי חיים מצאנז, זורק תפוחים. לדברי חיים מצאנז היה לו בן, שקראו לרבי חזקאל שרגא משינובה. הוא היה משהו היה אדיר, הוא היה תקיף. והיה, אמר לו, אבא, זה סכנת הפרשות. מה, זורקים תפוחים. אתה יודע, זה סגולה לשירות, זה לא סתם איזה חתיכת ארבס שגם על זה הם קופצים. יש רבי אהרון רטה, הזכרתי כמה פעמים. רבי אהרון רטה כותב שהשיריים של הצדיק זה יותר מהקורבנות. זה אוכל מבורר. אומר, אני הזכרתי כמה פעמים. אמר לו, חביבי, תיקח, אין בעיה. אבל זה סכנת נפשות, הם יכולים למות. מי לא רוצים את השיר? וזה גם כסף. אמר, מה אני אעשה? הם קופצים. אמר לו, טוב, אני יודע עליהם שלא יקפצו. אמר לו, אבא, זה לא יעזור. אצל החסידים, כאילו, ברגע שהרב עושה משהו, נגמר הסיפור, אין, דוחפים והכל. העיקר מה שהרב אמר, זה קדושה וטהרה. אמר לו, אבא, האופציה היחידה זה שאתה אומר ככה, ולפני שאתה זורק. שמי שדוחף, נגזר עליו 10 שנות עניות. רבותיי, שמעו את זה מהרב. פתאום נעמדו, אתה יודע, כמו ב... אתם ככה? הדלקת המשואות, אתה יודע, כולם. הרי אני מדליק מסוים את הפוח זה לתפארת מדינת ישראל, אזרחי ישראל, יפה מאוד נעמדתם. ככה. כולם עומדים ככה עם היד, מהפחד. למה, אם תזוזה, אתה נהיה אני, 10 שנים, השם ישמור ויציל. כולם מהפחד עומדים ככה, חבל על הזמן, כל חסיד עם היד ככה, קיבל, קיבל, לא קיבל, לא נורא. אז הוא זורק, מי זרח, מי זרח? מה ערב למעלה? פתאום זרק לדרומית. זקן אחד בן 90, קופץ, רץ, דוחף אנשים. רבי אמר לו, הלו, סבאלה, מה, אתה משוגע? אתה רוצה 10 שנים להיות אני? אבל אתה לא הבנת. תן לי 10 שנים, אכפת לי איך יהיו 10 שנים האלה. אני בן 90, ככה אמר לו. אומר, מה אכפת לי איך יהיה? תן לי 10 שנים, אכפת לי איך יהיה? אני בן 90, תן לי העיקר. רבותיי, זה הפשט. אומר האור שמח. אומר האור שמח. והיה אם נשך הנחש את איש, כתוב במדרש, אומר שמח, שגם החולים סופניים, שלא היו חולים בכלל, קיבלו ביס בכוונה מהנחש, ואז הביטו על נחש הנחושת, ואז הם חיו. אז בשבילם מההתחלה, הנשיכה, הם מוכנים לקבל נשיכה, אני אומנם מקבל נשיכה, אבל אחרי זה אני חי לעולם, נחש הנחושת וחי, וואי וואי וואי. רבותיי, זה יפה, מה זה קשור אלינו? ניסיונות, אני 7 דקות בנדר. ניסיונות, ניסיונות. אתם יודעים, חבר'ה צעירים, ניסיונות, שאנשים בוכים, הרב, קשה לי, ניסיונות, לא עומד בזה, דור חלש, כאילו תן לדור, הוא בן 16, דור חלש, מה דור חלש, מה אתה בן 70? שמע, זה דור חלש, אחי, הוא דבר כאילו לדבר על שם דור, דור חלש. ניסיונות, אמת, לעמיתה, יש ניסיונות. עבודה, אבל בניסיונות יש שני דברים. והיה בהניח השם אלוקיך לך מכל אויביך מסביב. עבודה, יש כלל, ניסיון, לא צריכים להיבהל. חייב שיהיה שוב הדעת קודם כל. בלי לחץ. לחץ זה לא טוב. לחץ זה לא טוב, גם באמונה, צריך לדעת, ברוגע. אחד אמר לי, אשתו, אני כבר לא לחוץ מהמינוס. לא דואג, הוא מספיק גדול, הוא יכול לדאוג לעצמו לבד המינוס. זה בסדר גמור. אני לא דואג, ברוגע, בנועם. רוגע, רבותיי, שיש רוגע, יש יישוב הדעת. זה עברי סיפור השם שהיה שבוע שעבר שבתי. אתם יודעים, שבונים פרויקטים לאברכים, אז יש בניינים חדשים, וזה חדש כאילו עד סוכות. בסוכות כל אחד מוציא איזה מרפסת, אתה יודע מה זה, כמו איזה עזה, ג'נין, ועשם לך, אתה יודע, איזה סקח, אתה יודע, בסוף עם איזה משהו, פלקט של הבחירות, אתה יודע. וככה, בקיצור, מרן בוכה ואתה יושן, קיצור, הלך הבניין. יפה, כזה יפה. טוב, ערבים ראו בניין חדש, אמרו, וואלה, זה מקום לגנבות. טוב, יש כנראה כסף, טוב. אחד האברכים מסכן, זכה בהגרלה באיזה עגלה, היה בתהילים, זכה בהגרלה של איזה עגלה, עגלה של הסמאות, משהו, עגלה, עם לבודי, עם גודסי, גודחית, עגלה, חבל על הזמן. טוב, הוא עולה עם הילד שלו בזה, במדרגות, שם את העגלה, אשתו צועקת אותו, תביא את הילד, הוא צריך לאכול. הוא עלה עם הילד במעלית, השאיר את העגלה למטה. אחרי 20 דקות אמר, מה עשיתי? יש פה מלא גנבות לאחרונה. סיפור מיתי, שבוע שעבר. מה עשיתי? טוב, רבותיי, הוא יורד למטה, אין עגלה, אין עגלה, חביבי. גלגול, אין עגלה. טוב, עולה למעלה, אשתו אומרת לו, מה אתה אומר, עגלה? עכשיו, הארנק שם, הוויזה שם, הפלאפון שלו שם. בקיצור, הלך הכסף דוד. מה עושים? אמר לה, דבר ראשון, רוגע. רוגע, אני מאמין באמונה שלמה שמה שנגזר מה שמה וזה מה שיהיה. אם זה טוב, זה יחזור. אם לא, לא צריך. השם יברך גדול, מנהל את העולם. יחזיק באמונה. תוך שעה טלפון. לפלאפון של אשתו. שלום, כן. אפשר את זונדל? אומר, יו. אומר לו, יו אחי. יו, אומר, בוס. אומר לו, טוס. בוא לפה. מה?
אומר, מצאתי את העגלה. אומר לו, איך? אומר, אני רואה שישה ערבים הולכים ברחוב עם עגלה של תינוק. שואל את הערבי, ישוע האדם, אומר לי, וואלה, קניתי את זה לחבר'ה. אתה יודע, אין לו אינטליגנציה להגיד שזה של תינוק, כן? הוא לא מחשבן כאילו מהלכת קדימה. וואלה, קניתי פה לחבר'ה, וואלה, שמתי פה. אומר לו, מה לחבר'ה? בני 60. אומר, למה לא? זה אחלה גלה, תראה איזה יופי, תראה איזה מעצורים, ברקזים, ברקזים. תראה איזה ברקזים. אומר לו, תגיד לי, אתה חונדול? מה אתה... אומר, לא, לא גנבתי. תוך כדי שהוא מתווכח איתו שהוא גנב, אומר, לא גנבתי. פתאום בפלאפון של האברך צלצל, והיה שיר, אוי רב שייה ברב מוישה, רב שייה ברב מוישה, פה אלוהי כלל ישראל בונה. אמר לו, אחמד, אתה מקרסטיר, תגיד לי? אתה מקרסטיר? הוא אומר, וואלה, מי הביא לי את העגלה הזאת? כנראה בטעות, ברח! הבאתי את העגלה, זה אמונה, אתה צריך לדעת, להאמין, רוגע, ישוב הדעת. הנה יש, דבר ראשון, רבותיי, שמגיע צרה, תרגע. דבר שני, שזה הגדול ביותר, שים ראש, שים ראש, תעצור שנייה אחת, תעצור, תחשוב קדימה. אתה, ברגע שאתה רואה את זה, תחשוב קדימה. זאת אומרת, יש עכשיו ניסיון, ואתה עומד בניסיון ואתה אומר, וואו, קשה לי, קשה לי. אבל אם אתה מסתכל קדימה, ואתה רואה, ריבונו של עולם, אני עכשיו יש לי ניסיון קשה מאוד, אבל איך אני אראה עוד שנה? איך אני אראה עוד שנה וחצי? איך אני אראה עוד שנתיים? אני לא מסתכל עכשיו. אל מוציאו ממצרים כי התועפות ראם לא. אתם יודעים מה פשוט כי התועפות ראם לא? יהודי צריך לדעת לצאת ממצרים, תועפות ראם, אומר התולדות ארון, תגביע את העיניים. אמנם עכשיו תעבור עבירה, איך תראה בגיל 40? איך תראה בגיל 50? אתה עכשיו מתבטא, לא לומד, עובד כאן, יוצא כאן. איך תראה? איך תראה? אתם הייתי בחתונה של אדמו"ר פרמשלן השבוע, הגעתי ב-12 וחצי, יצא משם הרצליך, אז אמר הרצליך, הוא יש לו את השיר, אמנם האיש הזוכר, הזוכר ידיעת התורה, הוא הולך בין אנשים. כן, שיר יפה, ואז בסוף, אבל באמת הוא מלאך. אנחנו שרים את זה בליל שישי, יש לנו את השיעורים בבחורי ישיבות ואברכים, אז 1:30 בלילה, 2, שאנשים יפים, עולים על איזה ניגון יפה. האברך מבאר שבע, שומע את הקול הלשון, קול הלשון הוא שומע. והוא אברך, שאשתו שכנע אותו שיצא לעבוד, קשה בבית וכולי. הוא אומר, הוא שמע את השיר הזה, שמע את השיר הזה. פתאום הוא אומר, תשמע, אני לא יכול, אני חייב לחזור לכולל. הוא אומר, תשמע, איך אני אראה עוד 20 שנה? איך אני אראה עוד 30 שנה? עבודה, עבודה, עבודה. אז האדם מתבגר, איך אני אראה הלאה? עכשיו אתה מסתכל על ניסיון, עזוב את הניסיון עכשיו. כתועפות ראם לא, אל מוציאו ממצרים, אתה רוצה לצאת ממצרים? תסתכל קדימה, כתועפות ראם לא. כשאדם מסתכל קדימה, אז הבן אדם שמח, שאומנם עכשיו יש לי ניסיון קשה, אבל אני מסתכל קדימה, אני יכול להצליח. רבותיי, זה בדיוק מה שהיה בנחש הנחושת. מה שאלנו, והיה, זה לשון השמחה? כן. גם אדם שעובר ניסיונות, והיה אם נשך הנחש את איש, זה שמחה, אתה יודע למה? כי יהודי שיודע שאני מביט אל נחש הנחושת וחי, אז גם בשעת הניסיון, אני יודע שיש לי את הישועה, אז גם בניסיון עצמו אני יכול להיות שמח, זה הפשט. גם בניסיון עצמו אני יכול להיות שמח, רבותיי, וזה המסר שאני רוצה היום לתת, ובזה אני מסיים כמו שאמרתי מקודם. רבותיי, אנחנו פשוט שוכחים שאדם שיש לו תורה הוא הכי מאושר בעולם. שאדם שיש לו תורה זה אדם שהכי מצליח גם בעולם. ובזה אני מסיים הסיפור שראיתי השבוע, מהרב שטיינמן, רבותיי, קיבלתי חיזוק אש. סיפור ידוע, הרב שטיינמן היה שכן, הרב ישראלזון קראו לו, שכן שלו, הרב ישראלזון. הוא היה קומה שנייה, תמיד שהיה שאלה לרב שטיינמן, הוא אומר, אני עולה לרב שטיינמן. עכשיו, הרב שטיינמן קומה ראשונה. אומר, אני עולה לרב שטיינמן, אמרו לו כבוד הרב, אבל הרב שטיינמן קומה ראשונה. אומר, לרב שטיינמן אין דבר כזה לרדת. אתה הולך לרב שטיינמן, אתה רק עולה. הוא אמר שיש איזה מקור, מה התרגום? ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב אישו בטובאו, אומר התרגום, וילן שבעת בני ישראל דעלו למצרים. מצרים עלו, מצרים זה ירידה או עלייה? מצרים זה ירידה, מצרים נמוכה מכל הארצות. אז מה הפשט? ואלה שמעת בני ישראל דעלו למצרים. התשובה היא, את יעקב. שיעקב נמצא, זה תמיד עלייה. גם הרב שטיינמן, שהרב שטיינמן הוא במקום הראשונה, אבל שבאים להתייעץ עם הרב שטיינמן זה לא ירידה, זו עלייה. אותה, הנה, סיפור שהבטחתי ואני מסיים. הרב שטיינמן פגש את הרב ישראלזון, אמר לו, מה שמעתי שאתה הולך לחוץ לארץ להביא כסף? אמר לו, כן. אמר לו, בוא נעשה עסקה. אמר לו, בבקשה. אומר, בוא, תתן את היד שלך. אתה רואה את הביטה שלי? ראיתם פעם את הביטה של הרב שטיינמן? זה ביטה של הסוכנות. ביטה של הסוכנות, יש לו כרית גם. וכיסא שהוא נשען עליו ונשענת, שהוא רוצה להישען, הוא שם סטנדר. עם איזה חתיכת בת כזה, וככה זה משענת כאילו, של הכיסא. טוב? אמר לרב שטיינמן, הרב שטיינמן אומר לו, תראה, יש לי ביטה, וכרית, ושמיכה. בוא רגע למקרר, תראה, יש לי מחית תפוחים, זה מה שכאילו... אומר, אני עשיר, יש לי הכל, יש לי גם כסף למחית תפוחים למחר ולעוד חודש, ברוך השם. אומר, אני עשיר גדול. אומר לרב שטיינמן, תעשי לי טובה, רב ישראל, אני לא צוחק איתך, זה הסכם אמיתי. אם תמצא
אתה נפגש עם עשירים, מיליונרים, מיליארדרים, מי שיותר מאושר ממני, אתה מקבל ממני מיליון דולר. בוא לרב, תסיק עם השטר, מה, אני רציני? אם אתה מוצא, העסקה קיימת. אמר לו, טוב רב, בסדר. אמר, תן יד, נתן לו יד, רבותיי, עכשיו זה סיפור, אתם יודעים, אמרתי לכם, סיפור ליטאי, זה אמיתי. מעשה חסידי זה מעשה שהיה, מעשה שיכול להיות, ספרדי חלם את זה בצהריים היום, אבל ליטאים זה סיפור אמיתי, הוא מספר את זה עם כל השמות, שרבתי בערב טרחצנבוים, ששמע מדוד קרינצ'נבוים, שקיבל בוקס בבוקסנבוים, ששמע מבוזגלו. מספר את זה עם כל השמות, מוציא לך את החשק ספר. טוב אחי, אל תספר, לא צריך. אבל זה אמיתי, כי אצלם זה מדויק. סיפור ליטאי זה סיפור אמיתי. רבותיי, אני מסיים. הוא נוסע לחול, פגש את המיליונר הראשון, תגיד לי כמה אתה מאורח? הוא אומר, בוא, שם הרבה, יש לי הרבה כסף. אומר לו, אתה מאושר? אומר, לא שווה לי כלום, הבן שלי חולה. פגש את השני, מה איתך? אומר, הבת שלי ירדה מהדרך. פגש את המיליארדר, מה איתך? ברוך השם, הכל טוב, ולא יודע, מרגיש ריקנות, ריקנות. בקיצור, עשה שם חודש שלם, אף אחד לא מאושר. חזר, אמר לרב שטיינמן, עכשיו הבנתי מה אתה אומר. אמר לו, רב שטיינמן, שמע טוב, חוץ לארץ, ארץ, העסקה קיימת. ברגע שאתה מביא לי בעולם הזה מישהו יותר מאושר ממני, אתה מקבל מיליון דולר. יום אחד הוא פגש בחוץ לארץ את הרב אורי זוהר. סיפר לו, בוא תשמע מה קרה עם הרב שטיינמן. הרב זוהר אמר לו, מי הייתי בכלל? הרב שטיינמן לא יודע מי הייתי, שבבניק הייתי, מה הייתי? מה הייתי? אמר לו הרב אורי זוהר, אני חושב שהרב שטיינמן צריך להביא לך מיליון דולר, כי אני יותר מאושר מהרב שטיינמן. יא צ'יצ'ו. אמר לו, ווסן קריחץ, אינטרחצן מיכץ. אמר לו, קריחץ, אינטריחץ, אינטרחצן מוכץ. אתה יודע מה? הרב שטיינמן הוא גדול, והוא שמח במה שיש לו. אבל הוא לא יודע בדיוק מה יש. אני, שהייתי בעולם השני, אני יודע מה זכיתי. הרב שטיינמן לא יודע מה יש בעולם השני. אני יודע מה יש בעולם בחוץ, ואני יודע מה זה הסבל הזה, שבאתי לכאן, אני יודע מה זה עושר. אני יודע יותר מהרב שטיינמן, כי הרב שטיינמן כל חיי גדל בקדושה. אני יודע יותר ממנו. תגיד לרב שטיינמן שצריך להביא לך מיליון דולר. אומר, עליתי למטוס, פתאום הרב אורי זוהר עודף אחריי. אמרתי, אבוי, בטח הוא רוצה אחוזים ללב לאחים. בכל אופן, מיליון דולר. אחרי הפלחות, זה 20,000 לירות, לא? סידרתי פה את הכדורים, לא? כי נהיית בחגיגה. בקיצור, אמר לו, אני חושב שאני חוזר בי. מה? בשבוע דורתי. אני פעם הייתי אצל הרב שטיינמן, כמו מספר הרב אורי זוהר, וראיתי שהוא עייף מאוד מהלימוד, ואז הוא רצה לשים משענת על הגב. וראיתי שהוא נשען, הוא אומר, אך, שיוויתי השם נגדי תמיד, אך, אך. הוא אומר, אני שמעתי את השמחה שיש לו בקרבת השם. הוא אומר, גם מי שהיה בעולם החילוני והגיע לעולם החרדי וראה את התורה, עדיין לא שווה את השיוויתי השם של הרב שטיינמן, זה עדיין לא מגיע לזה. זה עדיין לא מגיע לאהבת התורה, לאהבת השם, לקרבת השם, זה עדיין לא מגיע. רבי ישראל, זה המסר שלנו, אנחנו מאושרים, אנחנו תקועים בכל מיני ניסיונות. תסתכל קדימה, אתה מחובר למלך, מחובר לשם, מה יש בחוץ? אין כלום שם. מי שמחובר הוא המצליח באמת. שנזכה בסייעתא דשמיא כולנו, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, לחיי הרב, וכן יהי רצון ולומר אמן.